לתת דיבור המתחיל בישראל. כן, הוא מברר כאן מהות עם ישראל. ומתוך כך, בעמוד י' תרבות עם ישראל, ומתוך כך, תחיית האומה. זה הנושא שלנו. כולם מסכימים שצריך להקים את המדינה לתחייה, אבל השאלה שנותרה זה מה שהיה נקרא אז בעיית שאלת הקולטורה. בהתחלת המאמר, פסקה שנייה, בכל זאת יהיה לנו שאלת הקולטורה. כלומר, מה תהיה התרבות של המדינה הזאת? שזה היה סלע מחלוקת חריף, והחליטו לשיר את זה לאחר כך. אז כי אי אפשר תחיית האומה, אומה, בלי קולטורה, בלי תרבות, בלי תוכן פנימי. אבל, כדי לדעת, אבל איך קובעים? איך קובעים מה תהיה קולטורה של אומה? אז אומה רגילה לא קובעים כלום. היא קיימת כמו שהיא קיימת. אפשר לנסות, להשפיע, לכוון, בסדר גמור. אבל זה לא שהאומה היא פה. אין לו, היא חדשה. אבל אנחנו פה מדברים על תחיית האומה. אז צריך לדעת איזה קולטורה נקבע. או שלא נקבע שום קולטורה. שום תרבות, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כמובן, אנחנו אומרים שצריך לקבוע תרבות. ואיך קובעים תרבות? אמיתית, על פי מהות האומה. אז זה כבר צריך להוכיח שלאומה יש מהות, ושצריך לבנות את תרבות האומה על פי המהות של האומה. אז קודם צריך לברר מה המהות של עם ישראל. המהות של עם ישראל היא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה המהות. וכאשר העם מתנהג על פי מהותו, אז הוא מצליח, אז הוא מאושר, וכולו. לכן, כל בוקר, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נמכור עלינו, מה יפרשתנו, כשאנו משכימים ומעריבים בתי כנסיות ואומרים שלוש פעמים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז אחרי כל הבירורים האלה, אנחנו דנים, מגדירים, מהי מהות עם ישראל. ומתוך כך נבין מה התרבות של עם ישראל. התרבות, החינוך, האידיאל, וכמובן שעל פי זה מכוונים את הפוליטיקה. למשל בארצות הברית יש הרבה מדינות, יש הרבה חוקים, אבל יש החוקה. החוקה. וכל החוקים מתפצלים מהחוקה. גם לנו יש חוקה. חוקה? תורה. זה החוקה. והתורה היא פירוט של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כן, מי רצה לשאול? לבינתיים שיש חלק מעם ישראל שהוא מאוד לא מודע למהות, לא מודע למהות שלו, אז זה בסדר, זה נכון שאנחנו נחליט בשבילו בכלים של... ודאי זה...
שנחליט בשבילו ב... נכריח אותו שיש הבית. איך אתה יכול להכריח? תלך ליהודי בבית, תגיד לו, תניח תפילין. לא, לא בחיים האישיים. להכריח אותו על ידי הפוליטיקה, מה שאנחנו עושים. אתה שואל חקיקה דתית. מה שנקרא. כל חקיקה היא בעל כוח. אם זה לא בעל כוח, לא צריך חקיקה. חוק. אז בכל מדינה יש חוקים, נכון? איך מחוקקים חוקים? על ידי נציגי האומה. אני רוצה ככה, אתה רוצה ככה. אז יש כנסת, היא עושה תמהיל ומחוקקת חוקים. אין בזה שום חידוש. אחד רוצה 8 שעות עבודה, אחד רוצה 6, 7. אז בוודאי שיש חקיקה דתית. אלא צריך ללוות, זה שאלה אחרת, את החקיקה הדתית בהסברה, שזו לא יעורר ניגוד. למה אי אפשר לפתוח בית חרושת בשבת? למה? בסדר. אבל אם אתה לא יכול לעשות הכל, אתה שואל, אם אי אפשר לעשות הכל, האם לעשות קצת או חלק, או לא לעשות כלום? אנחנו אף פעם לא אומרים דבר כזה. ולא אומרים או הכל או שום דבר. אם אתה לא יכול לסדר שישמרו שבת בבית, שבת ברשות הרבים. אם אתה לא יכול לסדר שלא תהיה תחבורה ציבורית בכל הארץ, אלא בחיפה תהיה תחבורה ציבורית בשבת, אז לפחות מקומות אחרים שלא תהיה תחבורה ציבורית. מה שאתה יכול. מה שנקרא אצל החרדים, להציל מה שאפשר להציל, מובן מאליו. מה שיכולים. בישראל, שעיקר מהות, עצמות, רוחו המיוחדת, היא, לפני שנגיד מה היא, יש פה מקף מפריד, מהות, עצמות, רוחו המיוחדת. כי יש גם לא מיוחד, כולם מן האנושי, בצלם אלוקים, אבל רוחו המיוחדת. עצמות רוחו. עיקר מהות עצמות רוחו, כי ברור, מהות של עם זה רחב מאוד. כל העמים מעורבבים, כולם בכל מיני תכונות. אבל אנחנו מדברים פה על העיקר של המהות, סוגריים, שגם לולא הייתה כזאת, מעיקר טבע יצירתו הנשמתית הלאומית, כבר נקנתה לו מן את עצמה לו להיות כזו על ידי כל מהלך חייו וחותיו הפנימיים וחותם בריתות דם ואש וכל מצוקות הגלות. מאיפה באה המהות הזאת? כמו כל דבר נפשי, יש מחלוקת. האם זה מולד או זה נרחש? מה שאתה חרוץ זה מולד בגנים, בכרומוזומים, או שקיבלת חינוך, הורים, להיות חרוץ. מחלוקת. הרמב״ם אומר בהתחלת הלכות דעות, יש כזה, יש כזה, יש באמצע. חסי מולד, חסי נרחש. אז זה ברור שמהות, עצמות, רוח, עם ישראל, היא מטבע יצר הנשמתית הלאומית. בורא כל הנשמות. כמו שהקדוש ברוך הוא בורא נשמה לך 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 לך, בוודאי זה מולד, אפילו יותר ממולד. נשמה יש לו לפני שהוא נולד. כבר העובר יש לו נשמה. אז הסגולה הישראלית, הנשמה הישראלית, היא מולדת. אבל אם אתה מתעקש ואתה לא מאמין שיש נשמה, אתה לא מאמין שיש נשמה של אומה, אבל המהות נרחשה על ידי אלפי אלפי שנים. לולא
שגם לולה הייתה כזאת בעיקר טבע יצירתו הנשמתית הלאומית, אז אולי אתה לא רואה את זה וכולו, כבר נתקנתה לו אותה מהות, ונתעצמה, נתחזקה לא להיות כזו, על ידי כל מהלך חייו וחותיו הפנימיים של האומה. האומה יש לה היסטוריה ארוכה, ויש לה גם חיים פנימיים. יש חיים מעשיים, פה בנו בית חרושת, פה חקלאות, אבל יש מהלך חיים ואורחות פנימיים של האומה. גם עם עליות וירידות, החל מיציאת מצרים ועוד במצרים, וחותם בריתות דם ואש. כלומר, יש דברים ששייכים לאומה הישראלית, שמסרנו את הנפש, ברית דם ואש. מעניין הביטוי, דם ואש. דם נשפך דמינו, אש נלחמנו. נלחמנו עם רובים. אז זאת אומרת, זה ביטוי חדש, דם ואש. זה ביטוי של, זה מוזכר בספר אורות, ברית דם ואש. זה של ה, אם אני לא טועה, של המנהיג, ראש ממשלת גרמניה, ביסמרק. שהוא אמר שהיסטוריה, זה באורות, היסטוריה נכתבת בדם ואש. זה ביטוי שלו. דם ואש. מותר לקחת ביטויים מאיפה שרוצים, אם הם ביטויים נכונים. אז גם פה הוא מביא. אפשר להביא לי את הספר אורות שלי. רואים אותו בקומה ב' כחול. הנה הוא הולך, לא צריך שניים. הוא גנב לך את המצווה. זה בניגוד לטבע הישראלי לגנוב, אבל בגלות התגלגל. וכן, וכל מצוקות הגלות, עמדנו במסירות נפש גדולה מאוד בגלות. וזה עוד יותר חיזק, בגלל האבונות, היינו בגלות. הגלות זה לא רק עונש, הגלות זה תיקון. דף למד ח', 4 שורות לפני הסוף, הבטחה אלוקית כתובה בברזל ודם. לא דם ואש, אלא ברזל ודם. אותו דבר. ברזל זה מלחמה, דם, שפיכות דמים. אוטו פון ביסמרק, את המדיניות הזאת, הוא היה גוי, כן, אי אפשר להוציא לפועל באמצעות נאומים ושירים, אלא רק באמצעות דם וברזל. נוסח אחר, גם ביסמרק יש. נוסחות, את הבעיות הגדולות אפשר לפתור באמצעות נאומים והצבעות רוב, אלא רק בברזל ודם. ברזל ודם. פה כתוב דם ואש. אש כי זרקו אותנו לאש או דברים כאלה. אז זה הטביע חותם, בא להימחק על האומה. אתה רוצה עכשיו לבגוד בהיסטוריה של עם ישראל? אחד מפקח משרד החינוך ממלכתי דתי אמר, בחינוך הממלכתי יש מפקחים מאוד רציניים ומאוד מוטרדים ומודאגים. איך יקנו מהות יהודית וכולו, ילמדו בבית ספר חילוני. הם חילוניים, אבל הם רוצים
ישראליות. אמרתי לו, לימוד היסטוריה. אתה לומד היסטוריה של עם ישראל, אתה מתחבר לכל זה. אבל לצערנו זה לא ככה. את הלימודים של היסטוריה מורידים, מצמצמים, מצמצמים. נדמה לי שאפילו ביטלו לימוד היסטוריה, כי זה סתם בזבוז זמן. בשביל מה היסטוריה? אני צריך לדעת איך מפעילים עכשיו מחשב לעשות הייטק. מה מדבר היסטוריה? מבטלים לימודי היסטוריה. גיאוגרפיה, צריך לדעת איפה לנסוע, איפה לזרוע אדמות וכו'. היסטוריה מורידים. טוב, בקיצור, עכשיו, זה היה סוגריים. המהות היא נשמתית, וגם לולא מהות נשמתית, לו יצויר של המהות נשמתית, יש מהות היסטורית. קוראים לזה פילוסופיה של ההיסטוריה, או היסטוריה, או היסטוריוזופיה. אני יכול ללמוד בהיסטוריה, אני יודע מה, כבשו פה, בנו שם, נסו, בנו, יפה מאוד. אבל אני יכול ללמוד את הפילוסופיה של ההיסטוריה. כלומר, מה הזרמים הרוחניים שזורמים ומתגבשים היסטוריוזופיה. זה התחיל לפני 400-500 שנה, אחד מחדשים זה, ג'אן בטיסט ויקו, איטלקי. הוא אומר, ההיסטוריה של העמים היא חול, ההיסטוריה של עם ישראל היא קודש. בשביל נוצרי לא רע, היא קודש. זה היסטוריה אחרת. ומי שלומד את ההיסטוריה הזאת, רואה שהיא אחרת מההיסטוריה של כל עם ולשם. מאז ועד היום, כן. אם יש רק מהות היסטורית לימוד נשמתית, אז המהות היא מקרית, לא? אז מה להשאר את זה? יכול להיות שהיא מקרית, אבל לא צריך לבגוד בה. למה לא לנאוף? כי נשמתך ונשמתה הם נשמה אחת. רגע, ואם אני לא מאמין בנשמה, אפשר לבגוד? לא. כי חייתם יחד עשרות שנים. ומסרתם את הנפש אחד לשני, וגידלתם ילדים. אז עכשיו אתה רוצה להפנות גב לכל זה, כאילו לא היה ולא נברא. אז לכן גם מי שלא מאמין שזה שתי נשמות שהן אחת, אבל בנינו משהו יחד, התמסרנו, אתה לא יכול למחוק את זה. לא, אבל פעם אשתי הייתה יפה, עכשיו כבר לא. אז אתה מוחק. ופעם הייתה נחמדה, עכשיו היא כבר זקנה ואין לה כוח לעשות כלום. אז עכשיו אתה מוחק. אז אם כן, עיקר מהות עצמות רוחו המיוחדת, היא בזכירה המתמדת בתוך עושר ושכלול, כל הפרטים והחלקים הרבים השונים, בני חלוף ופירוד, שבהוויה את עומק הרממות, הגודל והסגב של הכלליות האחת של הוויה האלוקית, של תוכן החיים ויסודם הפנימי, האחד הנצרי, זה משפט קצת ארוך, הנצרי והקיים החובק את כל זרועות העולם וממלאם הוד ותעצומות אלוקים, הלא בוודאי וכו'. אם כן, זכירה מתמדת. זכירה שהשם אחד ושמו אחד. האדם הוא שוכח. זה טבע האדם לשכוח. זה גם חסד אלוקי. אם היית זוכר כל הדברים הרעים שעשית, היית מתעלף על המקום. אם היית זוכר כל הצרות שלך, היית מתעלף על המקום. לכן, שוכחים. מה שאדם רוצה, הוא שוכח.
איך? הוא לא מתעסק בזה. מה שלא רוצה לשכוח, הוא חוזר על זה. זה זיכרון סלקטיבי. אני רוצה לזכור שיהיה השם אחד. אז אני אומר, שמע ישראל, בשחרית ובערבית, פלוס בהתחלה, שמע ישראל. למה אומרים בהתחלה? כי הגויים גזרו לא לומר שמע ישראל. אז היינו אומרים בהתחלת התפילה. ואיפה עוד היינו אומרים? מוסף. כתר של מוסף. שמע ישראל. אני לא אשימו לב. וגם קריאת שם על המיטה. זה יוצא כל יום ארבע, וכשיש מוסף חמש. אבל כתוב, גויים שכחי אלוהים. אתה שואל גוי, יש אלוהים או אין אלוהים? רגע, שכחתי. אז הם מטורפים? הוא שכח שיש אלוהים? איך אומרים בעברית מדוברת? בעיקרון יש, אבל זה לא... אין לזה נפקא מינה בחיים. או כמו שהם בעברית מדוברת, כאילו יש אלוהים כאילו. אבל הוא שכח. אנחנו לא שכחים. שמע ישראל, שמע ישראל. אז זה זכירה מתמדת. וזכירה זה לא רק תיאורטי בראש. זה פועל. זכירה מלשון זכר. תכונת הזכר זה לפעול, לכבוש. אז זה נמצא בזיכרון פועל. אם אתה לומד משהו ואתה שוכח, זה לא נמחק. כי הרבה פעמים אדם מתוסכל. אני לומד, שוכח, לומד, שוכח, לומד, שוכח. לא, לא בישיבה הזאת, כן, בישיבות אחרות. אז בשביל מה ללמוד, אם אני שוכח? או, זה טבוע במהות הפנימית של האדם. זה נמצא. אבל זה לא מפעיל אותך. מה הדין אם המרק נפל בבשר? שכחתי. זה נמצא בפנים, אבל בפועל אני לא יודע להשתמש בזה. אז זה בחינת נוקבה, נקבה. ואתה זוכר, זה מבחינת דוחרה, זכר. וכל מה שאדם למד ושכח, בעולם הבא הוא מקבל. כי שם אין שכחה. אז זה לא להתאבד. אם אתה לומד ושוכח. כמובן, צריך לעשות חזרות, בסדר, בסדר. אבל עם כל החזרות, אנחנו שוכחים. כמה שאפשר חזרות. אז זה, מה כתוב פה? זכירה מתמדת. זכירה, זה לא, אחד הוא באמצע גניבה, אתה זוכר ששירים? כן, בוודאי, אני זוכר. לא נכון, אני לא זוכר. כן? ‫יכול להיות שישראל פועל ככה בלי ידיעה? ‫פועל בלי ידיעה, כל הדברים הטובים. ‫יכול להיות, כי גם מה שנשכח ‫לא נשכח לגמרי, ‫אלא הוא בתת המודע. ‫אבל צריך שיהיה במודע. ‫צריך זכירה מתמדת לעשות את זה. ‫יכול להיות שזה כל כך מוטבע בנו, שאנחנו זוכרים, בלי מאמץ מיוחד. אתה זוכר שאתה נשוי? בוודאי אני זוכר שאני נשוי. רגע, אתה אומר שלוש פעמים ביום אני נשוי. זה ילך ממני עם השטויות שלך. זה מוטבע בו. הוא לא חייב לומר את זה. אז זה בוודאי, אז זה נקרא זכירה. זכירה זה לא חייב להיות... זכירה בפה. חייל, אתה שין גימל, זוכר. זה דבר אחראי. אבל זה לא אומר שהוא צריך כל דקה לומר, שמע ישראל, אתה שין גימל. אבל בפועל הוא מתנהג בצורה אחראית. כן, זה זכירה מתמדת. בתור עושר
ושכלול. כל הפרטים והחלקים הרבים והשונים, בני חלוף ופירוט שבהוויה, את עומק הרוממות. כלומר, החיים זה לא שמהבוקר עד הערב אני אומר שמע ישראל. בחיים אני עסוק במיליון דברים. דברים, וגם אני עושר, אני עשיר בכל מיני דברים, אני לומד, אני עובד, אני נוסע, אני יש לי ילדים, ואני חייל, ומיליון, ואני מצחצח שיניים. מיליון דברים אני עושה ביום. אבל כל זה מכוון, מסודר על ידי שמע ישראל. עושר, שכלול, כל הפרטים. אני משכלל, קונה משחת שיניים יותר טובה, ואוטו יותר טוב, וכן הלאה. כל הפרטים, והחלקים הרבים והשונים, בני חלוף. נכון? האוטו הזה כבר לא שווה, צריך אוטו אחר, ועכשיו יש כוסות מדורלקס, ולא מי לא יודע ממה, ועכשיו יש שם קול, ויש עט כדורי, ויש נייר, ויש ספרים כרוכים, ויש מכונת צריגה, יש מיליונים דברים מעולים וטובים. זה שעון יד, לא שעון שמש עם שפיץ וסביר. וכן הלאה, הכל. יש משקפיים שאפשר לראות, יש שולחן, ויש, איך קוראים לזה? פלדה. פלדה. המצאה פלדה. פעם לא היה פלדה. היה ברזל. אלא ברזל הוא בעייתי. הוא מתעקם. לוקחים חרם מברזל, אדום, במים, זה נקרא לחסום, קשוח, אבל שברירי. בא אל האויב בוינג, נשבר. אפשר לעשות ברזל רך, כן. מחממים אדום, נותנים לו להתקרב. ואז הוא לא נשבר, אבל הוא לא חזק. אתה דוחף באויב את החרב, יאו, אקורדיון. עד שימציאו את הפלדה, כמו הסכין. הוא לא שברירי, הוא גמיש, גליק גליק, והוא לא נשבר. פלדה, זה המצאה. פלדה זה ברזל עם קצת פחם בפנים. עכשיו כל כדור הארץ, מלא פלדה, מלא בתים וזה. חידוש מעניין, פלדה. הערבים כבר ידעו לעשות פלדה. היו לוקחים חרב, עושים חריצים, שמים פחם, חם. יש להם זמן, המון זמן, המון זמן. הייתה להם חרב חדה, קשה, ולא שבירה. היה לו כי החרב, חותך סוס באמצע. פעם הערבים היו שיא התרבות האנושית. עכשיו הם סתם מפגרים, מפגרים בחסד עליון. מבינים למה בחסד עליון? אם הם לא היו מפגרים, אוי ובוי, מה היה קורה במדינה הזאת? איי, איי. ברוך אתה השם, מפגר הערבים. איזה נס, איזה נס, אלא מעניין. מפגרים ממש. ואנחנו, מדינת ישראל, ידינו מושטת לכל העמים הערבים. אנחנו מוכנים ללמד אתכם ולהקים מפעלים, הם מסרבים. וגם את הערבים בארץ, כל המחבלים, תפסיקו לחבל, בואו נלמד אתכם, מקצועות, תרוויחו הרבה כסף. מתעקשים להיות מחבלים. רגע. והיה יותר טוב אם היו מלמדים אותם? ודאי שלא. כמו אחד שאמר לי, נסעתי באוטו, חטפתי אבן מערבים. אז הוא במשבר. אמרתי, אתה מעדיף
לחטוף אבן או לחטוף חתן? אמר, מה, זה זה או זה? כן, זה זה או זה. אם הערבים היו משכילים ונחמדים, מה היה מונע נישוא את האובת? מה, מה? כמעט שאין פה. בכל אירופה יש נישוא את האובת. מאז השואה, 6 מיליון מתבוללים. תארו לעצמכם שמדינת ישראל, במקום להיות פה, הייתה בסקנדינביה. איי, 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 איי. מה היה קורה? אז מה אתה מעדיף, לחטוף אבנים או חתן? נכון? ברוך אתה השם, המפגר אבן, ערבים. ואם הערבים היו פה שקטים וחמודים, מזמן היו מקבלים מדינה פלסטינאית. אבל הם יורים לעצמם בידה, ברגליים. אז איתו, אז אולי נעודד אותם להיות מחבלים. לא צריך, זה בלבד מספיק. בלבד. מזמן הייתה להם מדינה פלסטינאית. בגלל שבשלטון לא מבינים מה זה עם ישראל, מה זה ארץ ישראל. טוב, עד כאן הפינה הפוליטית. אם כן, כן, החלוף. כן, לא נראה. פלדה, פלדה. עכשיו יש אפילו פלדה על חלד. אינוקס. זה בכלל. שמעתם שם? זה, כשנתים שיעור אוהבים כזה אודיו-ויזואלי. כדי שמי ש... כשהבנה... אז... ופירוד שבהוויה. בהוויה יש פירוד, יש כל מיני דברים. יש מלחמה ויש שלום ויש חיים ויש מוות ויש אוכל בריא ויש אוכל לפח. מלא מלא סתירות. אבל בתוך כל זה, לזכור את עומק הרוממות. זה ביטוי מיוחד. עומק הרוממות. כי אם אדם הוא עמוק, הוא לא רם. אם הוא רם, הוא לא עמוק. לא. הוא כל כך רם, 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 שהוא חודר בכל העומק של הפרטים. עומק רום. גם ראינו את הביטוי הזה. בפסקה דין זה, שורה חמישית. עומק רוממותו. חמש א', ספר יצירה, פרק א', משנה. ספר יצירה של אברהם אבינו. שהוא מסביר נגד האלילות. האלילות הולכת לאיבוד בגלל ריבוי התופעות בעולם. אברהם אבינו, השם אחד. והשם אחד מתגלה בכל מיני דברים. אז זה לא מה שאומרים, השם אחד ושמו אחד, זה לא אומר שכל היום נשב ונאמר שמע ישראל. לא, צריך כל הדברים, חלקים, פרטים, שכלול. אבל בתוך כל זה, זכירה מתמדת של עומק הרוממות, הגודל והשגב של הכלליות האחת של הוויה אלוקית. השם אחד ושמו אחד, בתוך כל עולם הריבוי, מורחתו אדוני ולך עולם, שהכל ממנו. הכל נהיה בדברו. היה ונהיה. נהיה בדברו או נהיה בדברו? מחלוקת אשכנזים וספרדים. כל אחד יעשה כמו בסידור שלו. הוויה אלוקית של תוכן החיים. יש חיים, כל מיני דברים בחיים, אבל מה התוכן של החיים? ויסודם הפנימי, מה היסוד הפנימי של החיים? מה אתה רוצה לעשות בחיים? מה מטרת החיים, מה תוכן החיים?
ספר, ובכל זאת לילדים. עמוד 137. אבא שלי עובד קשה. טוב, אני מדלג. אבא כל הזמן מתלונן, נמאס לי מן החיים, בשביל מה לי החיים, החיים האלה, החיים האלה. אני שואל אותו, באמת, מה הם החיים? אמור לי, אבא. תראה אחר כך, כשתגדל תבין. מה זה חיים? אין יכול להסביר לך. אם זה כל כך מעניין אותך, שאל את העוברים ושבים. אדוני השוטר, בבקשה. כן, ילד, מה אתה רוצה? אולי אתה יודע מה זה חיים? חיים, זה אני, זה אתה, כל אחד לחוד, וכולם ביחד, גם אחרים. תודה, אדוני השוטר. סיפרתי לאבא, התפוצץ מצחוק, השוטר הזה טיפש, קבע. וכן הלאה, וכן הלאה. השכם בבוקר למחרת, כאשר יצאתי לבית הספר, ראיתי מולי שני בחורים רוכבים על אופנועים. נמדתי באמצע הכביש, כך שהם נלצו לעצור. הם הסתכלו עליי בתמיה ושאלו אותי, מה בידך, ילד? רציתי לשאול אתכם מה זה חיים. חיים! זה ליהנות מליטוף האוויר, לשאוף ממנו מלוא הריאות, לשחוק לאור השמש, השיב הראשון. נכון, סיפור ארוך, מה זה חיים? מה בעייתך, ילד? טוב. והחיים זה עומק הרוממות, החיים. זה תוכן החיים, ביסודם הפנימי. האחד, הנצחי, הקיים, החובק, כל זרועות העולם וממלא הוד ותעצומות אלוהים. הוא לא נגד החיים. אבל מה הפנים? הכיוון, השורש, המשמעות של החיים. אלא בוודאי ובוודאי שהתרבות הישראלית היא התרבות המיוחדת לא לישראל, ומה היא? היא הזוכרת בכל מעלות הפרעת החיים. הפרעה, פריון, פורה. התקדמות והתפתחות שלה, וכן להזכרת את עצמיות רוחו היסודית הפנימית האחת של עמנו. לזכור מי אנחנו ואנחנו, בשביל מה אנחנו בחיים, בשביל מה נולדנו, בשביל מה אנחנו פה, ושמה את דרכיה על פיו. וכמובן עובדי עבודה זרה, החיים ליהנות. תרבות יוון, החיים ליהנות, ליהנות הכי הרבה הנאות. תרבות המערב, עולם של מילוי הנאה. זליגת המערב בחברה, ליהנות. ליהנות, ליהנות, ליהנות. מסכנים הדתיים, יש להם כל מיני דברים, הייתי לא נהנים. מה יעשו הדתיים המסכנים? למשל, סליחות, לא נהנים. אשמנו, בגדנו, בגד יגבי. אז מה עושים בסליחות? מנגנים. אז נהנים. הבנתם את הפטנט? הופכים את הסליחות להנאה. בכלל, תפילה זה כזה בסה. מנגנים בהלל, בקבלת שבת, בהבדלה. מתי עוד מנגנים? זה המצאה של עובדי עבודה זרה. ניגנו. אחר כך הנוצרים, עוגב. עוגב זה לא, איך קוראים לזה הקטן שיק? מה? אורגן. זה 50 מטר גובה עוגב. אחר כך הרפורמים הכניסו עוגב. נהנים. אתה יכול ליהנות מהתפילה. המילים זה לא חשוב. אפשר גם, אבל מה בשבת? שרים. כששרים לא חושבים על המילים, שרים, כן? גם בבית המקדש. כן, גם בבית המקדש.
אבל בבית המקדש הלוויים הם היו אנשי קודש עליונים. אנחנו לא נגד לנגן, אבל זה בית המקדש. פעם היה, איפה שאני גם, אורח, חיבדו אותו להיות שליח ציבור. אחד חרדי, בסוף התפילה אמרתי לו, אתה לא חזן, אתה בעל תפילה. זלגו עיניו דמעות. זה לא אותו דבר. חזן, הוא רוצה שישמעו את קולו. נתנה עליי קולה על כן סנטיה. וכולם אוהבים לשמוע קונצרט. אבל הוא בעל תפילה. זה מכל הלב הוא מתפלל. אז הוא גם שר, הוא שר מכל הלב. זה לא אותו דבר. אז בית המקדש, אומר רבי יהודה לוי בספר הכוזרי, סוף מאמר ב', זה אנשי קודש הלוי. אז מה שהם מנגנים, מנגנים מתוך קדושה פנימית. ויהי כי אחד נגן המנגן ותהיה עליו רוח השם. אלישע הנביא. רמב"ם הלכות יסודי התורה פרק ח', הנביאים יושבים ומנגנים כדי לעורר קדושה. אבל אלה שמנגנים עכשיו זה לעורר קדושה, זה לעורר שום דבר. סתם נחמד לשמוע מוזיקה. בבקשה, תשמע מוזיקה, אבל זה לא במקום סליחות. ימציאו עוד פטנט. סליחות זה משעמם. סיורית סליחות, שמעתם. מסיירים ברובע היהודי, עושים רעש עם דרבוקות עד שתיים בלילה, ומפריעים לאנשים לישון במשך 10 ימים. זה רעיון טוב. עכשיו אתה צריך לבקש מהם סליחה. אז זה סליחות. אבל לא מבקשים סליחה. מפריעים לאנשים לישון. אחר כך אנשים, הראש מפוצץ, לא יכולים לעבוד. אחרי זה משעמם, זה סליחות. אם כן, תרבות ברכת ישראל, היא הזוכרת בכל מעלות הפחת הרעים, התקנות והתפתחותה שלה, אנחנו התפתחות החיים, איכיהם, כל מיני ערכים, כל מיני ערכים, חושבים את עצמיות רוחו היסודית, הפנימית האחת של עמנו, ושמה את דרכיה על פיו. כל החיים אתה מארגן על פי, השם אחד ושמו אחד. שמה ישראל. היא אשר תגלה את עצמיות רוחו, תוכן חייו, ויסודם הכולל, היסוד שכולל את הכל, מתוך כך תוסיף פיתוח, שכלול, עוצמה, ואושר רב, מכל ריבוי הגוונים הפרטיים של הרעים, ההולכים ומתקדמים ומתעלים לכל חליפות תקופותיהם ומקצועותיהם, היא אשר תחזק ותרומם את תקוות חייו, את ערך חייו, את מצב חייו. כל הזה כדי, כי אנשים טוענים, אתם הדתיים, זה חיים, מתים רק להתפלל, רק ללמוד. לא נכון. אברהם אבינו היה כזה, יצחק אבינו היה כזה, 100 שערים, תבואה פי 100. לא נכון. דוד המלך היה כזה. בוודאי, פעלו ועשו ובנו את העולם ואת החיים. אבל מתוך המגמה, אותו דבר בית ספר, איגרת החינוך של הרב קוק, איגרת קוף עין. יסוד החינוך של הילדים זה להיות ישר וטוב. מגמה בית, להכשיר אותו למלחמת החיים, בוודאי. אבל קודם להיות ישר וטוב. אם הוא ישר וטוב, הוא ינהל מלחמת החיים. כמו שצריך. אם הוא לא ישר וטוב, אוי ובוי. עדיף שלא ידע כלום. אחרי זה ישתמש בזה לרע. לא, יסוד, להיות ישר וטוב. עד כאן, בעזרת השם.